כמה לכלוך משאירים חזי וצחי. בואי עכשיו ננקה לכם מה קורה. יאללה, עוד מעט תלכו לבית. הנה שמנו אדמה חדשה, נשפריץ אותה, נרחיב אותה. קוקו, אבא, אבא, אבא. הנה בית מוכן. קיטי, קיטי, מה את רוצה? בואי חמודה. את לא אוכלת אותם. אפה. טוב, הנה אני שם אתכם פה. בואי נראה איפה אתם הולכים.